יש שני ילדים באוטו קטן, בילוקס, אתה צריך להיכנס אליו. הפרארי, פשוט הזמנתי אותה, היא עד שהיא מגיעה זה איזה חודש. היי, תשמע, אני מת. שנייה, תביא, אחי, מה כזה קשה? תדחוף, תדחוף, לא, קשה יצא. בוא נראה אם אני נכנס פה. אתה תכנס. תראה, בעיקרון, זה לא נוח. אוקיי, אנחנו בדרך לסמי עופר, צריך קצת מקצועי. אוקיי, סקארטי. אגב, בסוף נסענו עם האוטו שלי. אני, כל הפודיום עליי, על הגב שלי, עליי. תגובות על הוולוג הקודם. אוקיי, מי אתה ילד? זה פשוט גרוע, אבל לפחות תגיד אלבניה כמו שצריך. על הפנים הדבר הזה. יש! מישהו כתב לי את זה? כן, זה אני. לא אני, אבל הלוואי. בילוקס לא הכין פתיח ואוהב להכין כדי שאתם תרגישו שזה מושקע וזה לא סתם איזה איש כזה בא ומסתובב מחוץ לאצטדיון. אתה קוטע לי את חוט המחשבה ממש, אני ממש ביקשתי שנייה. אני באמת מנסה לחשוב. זה היה בקול רם? אייל, תומתם, אמרתי לך להוסיף את זה אחרי זה, כאילו כל מחשבה שלי. בוא אני אספר לכם חמישה דברים שאני מפחד ממשחק הזה, אוקיי? דבר ראשון, דניאל פרץ. דבר שני, ערן זהבי. דבר שלישי, יובנוביץ'. דבר רביעי, אוסקר גלוך. דבר חמישי, איביץ'. אבל זה... סטטיסטית, בכר עדיין לא ניצח את איביץ'. כן, אבל זה הרעיון שלי. אתה עושה אותו בלי, כאילו, אמרת שאתה לא רוצה לעשות אותו, ואז אתה מתחיל... אני עושה תוכן. כן, אבל... אני עושה תוכן, זה לא הרעיון שלך, זה הרעיון שלי. מכבי חיפה, מכבי תל אביב, משחק גדול, הימור שלי. כמה הם ספקו עד עכשיו? גול אחד. כמה משחקים? שבירו. חמישה. רק שבירו. ודניאל פרץ אני לא יודע. אני אומר שהם יספגו היום יותר מגול אחד. אני אומר ש... לא בא לי להגיד את זה. לא בא לי להגיד את זה. שלוש... לא יודע, לא יודע. אני מפחד, לא יודע מה להגיד. 2-2. 2-2. אני אומר... 2-1 מכבי תל אביב וזה... אני אגיד לכם, יש להם מנטליות, הם לא יכולים להתרסק. אנחנו כן, מה אני אעשה? כאילו אנחנו, מכבי חיפה, כן? מכבי חיפה יכולה להתרסק. הגיע הזמן לסיים הסוגיה הזאת. מכבי איפה יש? במלא מקומות. אוקיי, ומה זה מכבי שמתכוונים? תל אביב. אמרת לסיים, אתה רוצה להתחיל? אתה חושב שמכבי זה רק מכבי תל אביב? לא אמרתי את זה, אמרתי אם אתה אומר עכשיו... אתה אמרת את זה! אם אתה עושה עכשיו סקר במדינה הבא לאלף איש בלתי תלויים, שואל אותם מכבי מה זה ונותן להם אפשרויות לתל אביב, חיפה, ריינה ושיקגו, יגידו תל אביב. מקום שני שיקגו אגב. אני נראה לך לחוץ? לשרי? אתה עושה ולוג לשתי הקבוצות. עכשיו תגיד שאתה סבורית אבקי יאמן. תגיד, בוא נראה. פח רגליים, סבורית. פח רגליים. שאלתי שאתה שחקן. פח רגליים. שחקן זה שחקן. יאללה, לחיים. זה עלי מוחמד על הספסל, אז בואו, אני אוהב את אבו פאני, כן? הוא עוקב אחרי גם באינסטגרם, אוהב אותך אבו פאני, כן? אבל אני חושב שעלי מוחמד הוכיח את עצמו שהוא חייב לשחק, אתה לא חושב? אני חושב שהוא חייב לשחק, אבל הוא כנראה פצוע, ואבו פאני מדהים. חוץ מזה שגיליתי שהוא עוקב אחרי באינסטגרם, מה שמוריד לי ממנו טיפה. למה אצילי פותח? מה, נו? תקשיב לי טוב. מה שברק בחר היה צריך לעשות זה לעלות עם ההרכב שניצח והביא לו את כל ליגת האלופות. חזיזה מגן ימין, להיכנס עם שלושה בלמים, כמו שצריך רגיל, אני לא מבין למה הם עשו את זה. אוקיי, האמצע של איביץ' זה כאילו בילוקס נכנס לזרה, ואהב את כל החולצות. הוא פשוט פותח עם כל הקשרים, תקשיב, פרץ, גלאזר, גולאסה, קניקובסקי. כאילו, אם מכבי חיפה עוברת את האמצע, זה 3-0 במחצית. אבל אולי לא עוברת את האמצע. אבל מי מכניס מהספסל דקה 60? יש לו גם את גיאגון, יש לו גם את אוסקר גלוך. זה אבי לבד. זה אבי לבד? כן. ועם מי הוא משחק אבל בהתקפה? קניקובסקי? איתך? בוא נשכחנו שמוטלה חלק מהפודיום. מוטלה? כן. מה המצב? סבבה, בסדר. כן, אתה סבבה לגמרי? כן, לגמרי. תגיד לי כמה ייגמר היום? 2-1 מכבי חיפה. 2-1 מכבי חיפה? אתה תמיד פסימיסט אבל... אני יודע, כי עד עכשיו זה עבד. לא, אני גם הייתי על הטייטל הזה, ואז לקחתי שתי אליפויות וליגת אלופות ודברים כאלה, אז... עדיין, לא לוקחים אבל אליפות וגם ליגת אלופות באותה שנה. לא לכל אלופה שהייתה בליגת אלופות הייתה כזו קבוצה וכזה מאמן. אבל יש לך את איביץ' ויש לך את דניאל פרץ. אבל איביץ' לא התמודד מול כזאת קבוצה. נכון. מודד מול בני יהודה של אבוקסיס וקבוצות מאוד חמודות. יהיה בסדר. טוב, אז אנחנו נמצאים כאן עם אלכס מרדיו חיפה. כמה ייגמר היום? אני אומר 2-1 מכבי חיפה. באמת? כן. ומי מבקיע? אצילי, פיירו. הוא בא להגיד עוד, אמרת רק 2-1. זהבי. זהבי. תודה רבה, שבהצלחה, חגן, אוהבים אותך. אז ניסינו לצלם שם באזור של אוהדי מכבי תל אביב,
אבל לצערנו, היו שם כמה אנשים שלא רצו שאנחנו נצלם שם. בסך הכל באנו לצלם את חוות דעת של אוהדי כדורגל, אתם יודעים, כדורגל זה לכולם. וזה היה נראה כאילו מחפשים לבוא ולריב עם מישהו, שזה לא היה המטרה, אתה יודע. לא. וזה המזל שלנו, שיש לנו שתי קבוצות כאלה גדולות. סבבה? ואין מקום פה לסינה. כן. אז אם שואלים למה עד כה עוד לא היו צילומים מאוהדי מכבי תל אביב, ניסינו, אבל יש אנשים שהם... אורן, אייל לא איתנו, אז היום אנחנו על המצלמה. מצטערים על כל מה שקורה פה. נכון, איזה אווירה אבל. משחק מטורף עומד להיות, אין לי מושג מה עומד לקרות, אף אחד לא יודע מה עומד לקרות. הרכב של איביץ' ששינה את הפחד שלך קצת? ההגנה, כן. היחיד שמבסוט עכשיו זה איביץ' שדעתי. זה בדיוק מה שהוא רצה. נכון. אני נרדם. הוא מחכה לדקה 60 להכניס אוסקר גלוך, גוי אגון. וגם את יובנוביץ'. לפני 60, אני נרדם. זה נראה כאילו המשחק הולך בקצב של איביץ', אוקיי? זה נראה כאילו אם פיירו לא מגיע לו כדור לראש, הוא לא יודע לשים גול. מחצית 0-0, זה נראה כאילו עומר אצילי ממש ממש רוצה, אבל בגלל שאתה ממש ממש רוצה, לא כל דבר הולך בדרך שלך. מבחינת מכבי תל אביב, אתם יודעים, המשחק הולך בקצב של איביץ', ובדקה ה-60 הוא יכניס את התותחים הכבדים. אורן עדיין ישן, כן אורן? 75 דקות אחרונות שראיתי במגרש, אוסקר גלוך לא שיחק, גיא לוזון, ולד איביץ', לא נשאר עוד הרבה שנראה אותו פה, בבקשה, למרות מה שבילוק זה נראה. אין לגלוך לשחק! כן, כמו שאמרתי, התסריט קרה. יובנוביץ' וגיאגון עומדים להיכנס עכשיו בדקה ה-60. חילוף במכבי חיפה יוצא, פיירו, נכנס דין דוד ונכנס גם עלי מוחמד במקום אבו פאני. אני לא חושב שאבו פאני היה צריך לצאת, לדעתי נטע לביא היה צריך לצאת ולתת לאבו פאני לשחק, ואולי הייתי מוציא את אצילי. והנה דקה 82, בדיוק למאני טיים, אוסקר גלוך נכנס. 1-0! דין דוד! דין דוד! 1-0 מכבי חיפה! הוא לא החליט! חטיפת כדור של אלי מוחמד! 1-0 מכבי חיפה כאן בסמי עופר. זה עדיין לא נגמר. תקשיב זה נראה ש-2-0, אבל לדעתי היה אופסייד. דין דוד. אם זה לא אופסייד, דין דוד שיפרוש מכדורגל, יותר מזה לא יהיה לו. מה זה הגול הזה? הקאט כזה... אני חושב שהיה אופסייד. גול! תשמע, זה גול שאוהדי מכבי חיפה זוכרים עכשיו שנים. גול 2-0. איזה גול! איזה גול! נגמר המשחק, 2-0. מכבי חיפה מנצחת. ברק בחר, ניצחון ראשון על איביץ' בפעם הראשונה, וכל הכבוד למכבי חיפה, באמת, האלופה עדיין כאן ובגדול, וזה נראה טוב, וזה נראה טוב מבחינת מכבי חיפה, ניצחון ראשון. ירדנו על הרבה מאמנים במכבי חיפה ומכבי תל אביב, מה לעשות, זה משחק גדול, השלכות גדולות, תמיד יש דברים כאלה. אני לא זוכר מאמן עם הופעה כל כך חשוכה כמו של איביץ' הערב, הרכב נוראי, אוקיי? חילופים, לא בזמן. נכון. המשחק קם ונפול על זה אם אוסקר גלוך ייכנס לפני אוחר. לא רק אוסקר גלוך, אבל אתה מתחיל, אתה עושה מערך שאין לך סיכוי להבקיע בו. ניחה, סבבה, מכניס את ונוברם על גלאזר. על גולאסה, לא מבין. נכון. גלאזר אגב היה לו משחק טוב. סבבה, כן, כן. סוף סוף מכניס את גיאגון וזה, זה במקום זהבי. אז אני כאילו לא מבין באיזה שלב, כאילו כל המשחק הסתמך על איזה נייח או על איזה עקיצה. עכשיו עזוב את היריבות, זה לא מתאים למכבי תל אביב בעיניי. שמע, דין דוד החמיץ המון החמצות ענק. לא, הגול הזה יותר גדול מכל ההחמצות ביחד. איזה כיף בטח חלוץ לעשות גול כזה, זה מדהים. משחק מצוין של מכבי חיפה. הגיע הזמן שמכבי חיפה תצליח לנצח כאן בסמי עופר, כמו שצריך אחרי ה-3-1 של מכבי תל אביב במשחק האליפות של מכבי חיפה, נכון? ובחר, ניצחון ראשון, סוף סוף, אליביץ'. I work with them. Well, in the most part of the game, they create some chances in the first half. We get a lot of great chances. Hey, she has a... She has a... Oh, and the beer... זה ניצחון? זה נסיעה טובה לאשדוד עכשיו? אף פעם לא חשבת אתה כאוהד מכבי חיפה שתרצח את מכבי תל אביב והשם יהיה איביץ'.
אף פעם לא חשבת את זה. אני לא עד עכשיו, לא אמרתי כלום. תשמע, הם שיחקו, הם לא שיחקו הכי טוב שאפשר. מי? מכבי תל אביב. בסדר, הוא לא נתן איזה מערך. אבל קניקובסקי וזהבי לבד, דוד זאדה הוא השלישי הכי טוב בהתקפה, מה זה? אז מה? מה היית עושה אחרת? הכל, סתם, תגיד. שמע, עצוב ששחקן כמו גלוך או גויגון לא עולים בהרכב. אין מה לעשות, אתה צריך את השחקן היצירתי הזה בסופו של דבר. אם זה היה עובד, אם זה היה עובד, מה היה קורה? שמע, אם זה היה עובד, היו אומרים גאון, גאון, גאון. נכון. אבל לדעתי יש גם גבול לזה. ברור. זה שאיביץ' מאמן ענק, סבבה, זה שהרבה דברים עובדים לו סבבה. היום הוא נתן למכבי תל אביב בעיניי הכי מעט סיכוי לנצח את המשחק הזה. בלבול, היו, הרגו אותו, וגם אני, כאילו, שהיה משחקים, הרכבים מזוהים והכל, אבל שמע, היום זה היה, אני לא זוכר דבר כזה. אני גם לא זוכר. שמכבי ככה עולים באמת טקו, לשחק על טקו זה לא הגיוני. בקיצור, אתה בעד לפטר את איביץ', אתה לא חושב שאתה קצת מגזים? אה, תגזים. עדיין הגדול ביותר שיש. איביץ', כתוביות בסרבית. כתוביות בסרבית, אייל, איביץ', אתה מאמן ענק. היום היה משחק אוטו, מה לעשות? גם הכי גדולים עושים את זה. אבל הלבוש יפה, לא? בטרנינג וזה, כמו שאורי אוזן אוהב. אה, אורי אוזן מת על זה, אה? כן, מת על טרנינג, אה? איזה עגלה. רגע, איפה אני פוגש אותך? הטלפון שלך איתי. טוב, אז ולוג שני שאתה, אנחנו עושים ביחד. שני רק? מרגיש כאילו אנחנו כבר 10,000 שנה ביחד. וואו, תן חיבוק, תן חיבוק, תן חיבוק. שמנו כאן לייק, תירשמו לערוץ אם נהנית, אם אתם רוצים לראות עוד... הוא מצלם אותנו גם, אני מת. יש לנו שתי זוויות למצלמה, השתדרגנו. מטורף. בכל מקרה, אם נהניתם, אל תשכחו, פרגן כאן בלייק, תרשמו לנו בתגובות לאיזה משחק אתם הכי מחכים לראות אותנו מגיעים. ושוב אנחנו מגיעים לכל הקבוצות. יצא שאני יצא הרבה מכבי חיפה, כי ליגת האלופות. כן, אגב ליגת האלופות, טורינו. טורינו, כיפור, אסור צלם. אם אתה מצלם, אני מוריד לך סאבק. כן, אנחנו באים יום לפני, מצלמים, ומצלמים את המשחק שהוא אחרי. כן, אתה צם? צם. צם? צם.